למדנו שמכפלה פנימית היא מכפלה בין וקטורים הנותנת סקלר ומקיימת ארבע תכונות שהגדרנו בשיעור הקודם. מטרת השיעור הזה היא להרגיש קצת יותר בנוח עם המכפלה הפנימית ובעיקר להיות מסוגלים לפתוח סוגריים. כלומר לגלות למה הביטוי הבא שווה A, V1 ועוד B, V2 כפול C, W1 ועוד D, W2 צירוף לינארי 1 כפול כשאני אומר כפול במכפלה פנימית, צירוף לינארי אחר. אז בואו נתחיל לאט לאט לראות איך אנחנו יכולים לפרק את הביטוי הזה. תכונה מספר אחת של מכפלה פנימית היא מעין חוק פילוג שאומרת v ועוד u כפול w שווה ל-v כפול w ועוד u כפול w. אבל האם הדבר נכון משני הצדדים? הרי אין לנו את חוק החילוף במכפלה פנימית. אז בואו נבדוק. אז מה זה v כפול u ועוד w? לפי ההרמיטיות שבאה במקום חוק החילוף, מותר לי להחליף את הסדר ולהוסיף צמוד מרוכב. אבל עכשיו, מתחת לצמוד המרוכב, אני יכול לפתוח סוגריים לפי התכונה הראשונה של המכפלה הפנימית. צמוד של סכום הוא סכום הצמודים, ולבסוף, על מנת להיפטר מהצמודים, אני אחליף חזרה את הסדר של הוקטורי. וקיבלנו שחוק הפילוג עובד גם מצד ימין. v כפול u ועוד w שווה ל-v כפול u ועוד v כפול w. אם לא מעורבים סקלרים בסיפור, פתיחת הסוגריים במכפלה פנימית זהה לפתיחת הסוגריים בכפל רגיל. שימו לב, v1 ועוד v2 כפול w1 ועוד w2. לפי החוק הראשון של מכפלה פנימית זה v1 כפול w1 ועוד w2 ועוד v2 כפול w1 ועוד w2. לפי חוק הפילוג מימין שהוכחנו הרגע אפשר להמשיך ולפתח את זה ונקבל v1 כפול w1 ועוד v1 כפול w2 ועוד v2 כפול w1 ועוד v2 כפול w2 וסך הכל מה קיבלנו? v1 כפול w1 ועוד v1 כפול w2 ועוד v2w1 ועוד v2w2 עכשיו, מה קורה אם יש סקלרים בסיפור? בשלב ראשון, נסתכל על כל זוג של סקלר כפול וקטור כיחידה אחת, ונפתח סוגריים כמו שלמדנו. A ו-1 כפול CW1 ועוד, A ו-1 כפול DW2 וכולי וכולי. והשאלה שאנחנו רוצים לשאול את עצמנו, זה מה אפשר לעשות עם הסקלרים הללו? תכונה מספר 2 של המכפלה הפנימית אומרת שכל הסקלארים ברכיב השמאלי פשוט יכולים לצאת החוצה. אז במקום לומר A1 v כפול C w 1 מותר לנו לומר A כפול V1 כפול C w 1 אבל עדיין אנחנו רוצים להוציא גם את הסקלארים שנמצאים מצד ימין. איך נעשה את זה? אותו טריק כמו מקודם. יש לנו... v כפול cw כאשר v ו-w הם וקטורים ו סקלר. דבר ראשון, נהפוך את סדר המכפלה, נקבל את הצמוד. של CW כפול V, אבל עכשיו CW נמצא מצד שמאל, ולפי תכונה 2 של המכפלה הפנימית אפשר להוציא את הסקלר החוצה. צמוד המכפלה שווה למכפלת הצמודים, ולבסוף נחזיר את הצמוד של W כפול V להיות V כפול W. אז הצמוד מעל המכפלה הפנימית יתבטל, אבל הסקלר עבר תהליך בלתי הפיך. הצמוד שלו נשאר עליו, וסך הכל גילינו שכאשר יש לנו את הסקלר מימין, באמת אפשר להוציא אותו החוצה, אבל הוא יוצא החוצה יחד עם צמוד. ועכשיו אפשר לנסח את הכלל המלא. אז איך נפתח סוגריים? קודם כל אנחנו כופלים את a v1 בcw1 והסקלר עם הסקלר משמאל יוצא כמו שהוא והסקלר מימין יוצא עם צמוד. נמשיך לעשות את זה גם ל-a v1 כפול dw2 ו-bv2 cw1 ולבסוף bv2 כפול dw2 ה-b יוצא כמו שהוא, ה-d יוצא צמוד. בואו נראה דוגמה פשוטה לשימוש. מה קורה כשכופלים את הוקטור למדא v בעצמו למדא v. אז הפעם אין לנו פתיחת סוגריים במובן של סכום, אבל את הסקלרים אנחנו כן יכולים להוציא החוצה. שני הסקלרים יצאו החוצה, אבל הסקלר מצד שמאל יוצא כמו שהוא בא, והסקלר מצד ימין יוצא עם צמוד. וסקלר כפול הצמוד המרוכב לו זה הערך המוחלט של הסקלר בריבוע. אז יישארו רגועים. ופיתחו סוגריים